שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט עומר מדבר על מדע וכדורסל. זו תוכנית חדשה, אז מי שאוהב אותה שייתן לסרטון לייק, יירשם לערוץ ויכתוב לי כאן למטה בתגובות. היום נדבר על לברון ג'יימס, אחד משחקני הכדורסל הכי טובים בהיסטוריה. לברון ג'יימס נולד בסוף שנת 1984. הוא מלך הסלים של הליגה והשחקן היחיד שקלע מעל 40,000 נקודות. הסיפור של לברון מתחיל אי שם בעונת 2003-2004, כאשר נבחר על ידי קליבלנד בבחירה הראשונה בדראפט, אחרי שהיה אחד התיכוניסטים המדוברים, אם לא הכי מדובר ביותר אי פעם. המשחקים שלו בתיכון היו משודרים ברחבי ארצות הברית, והציפייה שיגיע לליגה הייתה גדולה. לברון הגיע לקבוצה עם המאזן הגרוע בליגה, וכבר בעונתו הראשונה הוא הוביל את הקבוצה משחק אחד מהמקום השמיני במזרח והופע בפלייאוף NBA. בעונתו השלישית ובלי יותר מדי עזרה, לברון כבר סחף את קליבלנד למקום הרביעי במזרח ולהופעת פלייאוף ראשונה מאז עונת 1997-1998. לברון מאז הפך את קליבלנד לקבוצת פלייאוף קבועה, אבל הוא לא הצליח לקחת אליפות שם. בוסטון עצרו אותו פעם אחרי פעם מלהתקדם, ולמרות שהצליח להגיע שם לתהילה אישית וזכה בתואר ה-MVP פעמיים רצוף, הוא החליט לעזוב את קליבלנד בסוף החוזה שלו. ב8 ביולי 2010 בשידור חי אל מול 13 מיליון צופים וליגה שלמה שמחכה למוצא פיו, הודיע לברון שהוא לוקח את הכישרון שלו למיאמי ומצטרף לחבריו דוויין וייד וקריס בוש. במהלך ששינה את הליגה, לברון ספג ביקורת רבה על המעבר ויותר מאשר עליו ועל הדרך בה הוא עשה אותו. העונה הראשונה של לברון במיאמי התחילה כצפוי, ואחרי שסיימו במקום השני במזרח הגיעו מיאמי לגמר ה-NBA יחסית בקלות. בגמר, למרות שנחשבו לפייבוריטים ברורים נגד דאלאס, הפסידו בסדרה 4-2 כשלברון משחק לא טוב לאורך כל הסדרה. ההופעה הזו נחשבת על ידי רבים ככתם שחור על הקריירה שלו. השנה השנייה שלו במיאמי כבר נראתה אחרת, ואחרי ששוב סיימו שניים במזרח, הוא זכה גם שם בתואר ה-MVP ולקח שם אליפות ראשונה, כשהפעם הוא לא משאיר מקום לספק לגבי מי השחקן הכי טוב בליגה. העונה השלישית שלו במיאמי נגמרה בדיוק כמו השנייה, עם תואר MVP רביעי ועם אליפות נוספת, אבל הפעם בגמר התמודד מול יריבה חזקה, סן אנטוניו, שהייתה קרובה מאוד לקחת ממנו את התואר וגררה את מיאמי עוד משחק 7 בגמר. אותה סן אנטוניו לקחה אליפות מלברון בשנה הרביעית שלו במיאמי, כשבגמר ניצחה את מיאמי בצורה משכנעת, מה שסימן את סוף התקופה של לברון במיאמי. בסוף עונת 13-14 לברון החליט החלטה דרמטית, לחזור לקליבלנד. לברון חזר הביתה לקליבלנד וחזר להיות גיבור מקומי, אחרי שב4 השנים האחרונות היה נחשב לבוגד. כבר בעונתו הראשונה עם קליבלנד הוא הצליח להוביל אותם לגמר ה-NBA מול הקבוצה העולה של
גולדן סטייט. למרות ששני שחקני מפתח נפצעו לקליבלנד, הוא הצליח לעשות להם הרבה צרות ולנצח שני משחקים בתצוגה מאוד דומיננטית שלו. הוא היה צריך רק לחכות עונה אחת כדי לפגוש שוב את אותה גולדן סטייט בגמר ולנקום. ללא כל ספק האליפות של לברון עם קליבלנד הייתה המרשימה ביותר. הוא התמודד נגד קבוצה מעולה שכבר הובילה 3-1 על קליבלנד, והוא הצליח להוביל את קליבלנד למהפך אדיר ולניצחון 4-3 היסטורית. אליפות ראשונה לקליבלנד. לברון נשאר בקליבלנד עוד 2 עונות, ובכל אחת מהן הגיע לגמר הליגה. אבל גולדן סטייט הביאו את קווין דורנט. אחרי אותו הפסד ופערי הכוחות היו פשוט גדולים מדי. לברון שיחק פשוט מדהים, כשדווקא בשני הפלייאופים האלה שיחק אולי את הכדורסל הכי טוב ביותר שאי פעם שיחק. אבל זה לא הספיק, ובסוף החוזה שלו לברון החליט שהוא מתחיל פרק חדש וכנראה האחרון בקריירה שלו. לברון עובר ללייקרס. גם בלייקרס, כמו בשאר הקבוצות שלברון הגיע אליהן, ההצלחה לא הייתה מיידית. בעונה הראשונה שלו הלייקרס אפילו לא הגיעו לפלייאוף, אבל המועדון הביא את השחקנים המתאימים סביב לברון, ובעונתו השנייה הלייקרס זכו באליפות. לברון היא אליפות רביעית בקבוצה שלישית אחרי האליפות במיאמי וקליבלנד. זו גם הייתה האליפות האחרונה של לברון, שמאז הלייקרס מתקשים להראות יכולות של קבוצה מועמדת לאליפות, למרות שלברון בגיל 39 עדיין משחק מצוין והמספרים שלו מרשימים מאוד. לברון כאמור שיאן הנקודות של הליגה, השחקן היחיד שקלע מעל 40,000 נקודות בעונה הסדירה. הוא גם מדורג רביעי בהיסטוריה בכמות האסיסטים למשחק עם 11,009 אסיסטים, ונכון לעכשיו הוא מדורג ב-30 בכמות הריבאונדים בהיסטוריה. ללברון 4 אליפויות, 4 תוארי MVP, 4 תוארי MVP של הגמר, 13 הופעות בחמישיית העונה הראשונה, 3 בשנייה ו3 בשלישית, 20 הופעות אול-סטאר והמון הישגים ושיאים שרשומים על שמו. לברון תמיד היה נחשב לשחקן מאוד חכם שתמיד מחפש לעשות את המהלך הנכון ביותר, גם אם זה מסירה לשחקן פנוי ולא לקליעה שלו. ראיית המשחק שלו יוצאת דופן ויכולות המסירה שלו מעולה, ויותר מהכל הוא ידע להתאים את המשחק שלו לגילו. היום בגילו הוא מסתמך הרבה פחות על אתלטיות, אבל הוא נהפך לקלעים מצוין, מה שלא היה בשנים הראשונות שלו. ומעל הכל, מה שמייחד אותו זה היכולת לשמור על הגוף שלו ולשחק ברמה כל כך גבוהה אחרי עונה, ועדיין להיות אחד מהשחקנים הטובים בליגה גם בגיל 39. גיל שרוב השחקנים כבר לא משחקים, ומי שמשחק כבר רחוק מאוד מיכולות השיא שלו. זהו חברים, זה היה הפרק הראשון על לברון ג'יימס, אגדת כדורסל אמיתי. מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.